הקטנה שאני רוצה לדבר איתכם לפני מתן תורה. אנחנו נמצאים ימים ספורים לפני קבלת התורה. רפואה שלמה לאליהו שלנו. אחי ורעי, הגמרא אומרת תנו רבנן, גמרא בברכות סמך א' עמוד ב', רבי עקיבא היה מקיל קהילות ברבים, הגיע אליו פפוס בן יהודה ומצא אותו עוסק בתורה. אמר לו עקיבא, אי אתה מתיירא מפני אומה זו שבאים והורגים על לימוד תורה? תפסיק, לא כדאי. אומר לו רבי עקיבא, אמשול לך משל, משל הידוע שכולם מכירים. שואל שהיה על גדות הנהר וראה את הדגים בורחים, שאל אותם, מפני מה אתם בורחים? אמרו לו, תזכה למצוות יאריך ימים, אמרו לו, מפני מצודות של הציידים, רשתות, אנחנו בורחים, פחדים מהם. אמר השועל, בואו תעלו ללמעלה, נחיה ביחד, כשם שדרו אבותיי ואבותיכם, בואו תעלו ללמעלה. אמרו לו, אתה הפיקח שבחיות? אומרים עליך שאתה הפיקח שבחיות. ומה במקום חיותנו אנחנו מתיירים, קל וחומר שאם נעלה למעלה. אז מה היו צריכים להגיד לו? לא טיפש. מה היו צריכים להגיד לו? שקרן. מה זה טיפש? מה זה, אתה יש לך שכל, אתה חכם? אומרים לו, לא, הם אומרים לו בלשון הזה, אבל לא אומרים לו שקרן. תראו מה זה, גם כשאדם בוויכוח, לא ישתמש במילים נוקבות. לפעמים זה יכול להיות עם האישה, יכול להיות יש איזה דו שיח עם הילדים, ברגע שאתה בא ואתה זורק איזה מילה עוקצנית, אתה לא יכול להחזיר אותה, זה כבר אין, שחררת. בכל אופן, כתוב שהוא בא, עירה להם וזה וכו', ובדי הוא ניצח אותם. שואל הסבא מסלבודקה, כל בעל חי, לא רק דגים, כל בעל חי, שאתה מנתק אותו ממקור חיותו, הוא ימות. אז למה הוא לוקח אותם דווקא לדגים? תשמעו איזה פשט נפלא. דג שהוא במים, אומר הסבא, הוא לא ניכר עליו שום דבר, אתה רואה אותו שט לעצמו בשקט, בלי רעש, בלי בלגן, נכון? אבל כשהוא יוצא מהמים, אתה רואה אותו בשיא הפעילות שלו. קופץ, משתולל, מתהפך, נכון? לפעמים אדם בא ואומר, תראה את האנשים הרחוקים האלה, פאבים, דיסקו, תראה איך הם שמחים, תראה איך הוא משתולל, כנראה שהוא שמח. מיכל, לא חביבי, זה לא, מה שאתה רואה קפיצות, זה פרפור אחרון. אני אגיד לכם למה אני אומר לכם את זה. באמת יש דבר שזה מקומם, אנחנו לא אנשי פוליטיקה ולא מדברים על פוליטיקה ולא מעניין אותנו פוליטיקה. אבל זה לא יאומן. הון עתק, כספים שלכם ניתנו למנסור אבס, לא היה כזה רעש, לא היה רעש. רק קצת מדברים שהולכים לתת לישיבות, כולם צועדים מירושלים לבני ברק ברגל. אני אומר, יש פה נקודה. זה הערב רב שנלחמים נגד המשיח. יפה מאוד, אני אומר לכם, שימו לב, אחי ורעי, פעם אמרתי לכם את זה, יש מוסלמי שהוא מאמין והוא עולה להר הבית והוא מתפלל, ויש אחד שהוא מוסלמי, אבל לא דתי. אני לא יעמוד חמש פעמים ביום, לעמוד, להגיד, רחמן, אלא רחמן, לא יודע איך שם אומרים את זה. לא יעשה את זה. לא משנה, לא יעשה את זה, נכון? אבל הוא ישנא אותו? הוא ישנא את זה שכן מתפלל? לא. זה שעולה להר הבית, הוא יהיה נגדו? לא. יש נוצרי, קתולי או לא קתולי, אבל יש אנטי נוצרי, לא שמענו. לא שמענו אנטי נוצרי. אתה מאמין בדרך שלך, אני לא מאמין. רק בדת שלנו יש אנטי דתי. למה? רבי משה, למה? אני שואל שאלה, רב בן גד, למה פה? יש, כי זה דבר שהוא אמיתי. כבודו שמע על הרב מזרחי מארצות הברית? כן, דשא מוסר שיעורים. הוא היה בשבת ביום חמישי אצל הרב ברו. הוא אמר, אלה, זה איך נלחמים נגד המשיח. זה מה שכתוב בזוהר. יכול להיות, אני אגיד לך משהו יותר פשוט בעיניים, שאני לא יודע, קבלה לא מבין, לא, באמת לא. אני יודע רק דבר אחד, שאתה בא ולפעמים רואים את האמת בפנים,
אז זה מכעיס שאדם בא ורואה את החינוך החרדי, שהוא רואה את הזוגיות, לא שאין בעיות, לא שאין בעיות, אבל יש הרבה פחות, הוא רואה פחות, פחות, מנסים, יש לנו עוד גדר ששומר על, שומרת עלינו, זה נקרא התורה, אבל זה לא יעזור, אתה יודע למה זה לא יעזור? תשמע הרב משיח, אתה לוקח, יש לך פה שטרות, קח את אחד השטרות, פעם אמרנו את זה, קחו שטר של 200, תקמת אותו, תקמת אותו, ותזרוק אותו על הרצפה, יאספו את זה? למה? השווי שלו ממשיך, לקחת כמעט את, ולא רק כמעט, דרכת עם הרגליים על זה. לא יעזור. חוץ מכבודך וכבוד המקום, לקחת וירקת על זה. לא נעים, קצת מנקים, נכון? זה עדיין שווה. שדבר שהוא אמיתי לא יעזור, גם שתיקחו אותנו, תקמתו אותנו, תדרכו עלינו, אדם יורק עלינו, זה לא יעזור. הערך, השווי נמצא פה, זה שווי. ואתם יודעים מה הראיה לזה? תשמעו. הרב הארי בחידושיו, לגור אריה, רבי אליהו שלא יפקד מושבך, הזכרתי לרפואתך בעזרת השם בקרוב רפואה שלמה, רפואה שלמה, בריאות הנפש והגוף יהיה רצון, בבריאות של כולם, בנחת של כולם, תעשו שמחות פה, אנשים יעשו שמחות, בעזרת, נעשה שמחות ביחד בעזרת השם. אחי ורעי, כתוב, הגמרא אומרת במסכת שבת, בשעה שעלה משה רבנו למרום, היה דו שיח עם המלאכים, לתת לו תורה, לא לתת לו תורה. בא אליו השטן ונותן לו מתנה. מה המתנה שלו? כתורת, אומרת הגמרא, נתן לו כתורת. למה נותן לו כתורת? כי זה הכתורת, זה מבטל את השטן. לא מבין, השטן זה בריאה, זה לא בריאה. זה נאמר בפסוק, לקחת מתנות באדם. משה רבנו, זה המטרה שלו, צריך לקחת מתנות? צריך לקחת מתנות? עוד ממי? מהשטן? מהמלאך המוות? פעם הסביר את זה הארי כל כך יפה, הוא אמר, אני נמחיש את זה בלשון שלנו, בזמננו. היה אדם שביתו, ברוך השם, זכתה להתארס עם בחור עילוי, בחור טוב, מוצלח, משפחה טובה. כמה ימים לפני החתונה, יש שמועות בעיירה שבר מנן, החתן הזה חולה במחלה. האבא קורא לבת שלו, תקשיבי, אני שומע שמועות, לא מאחד, לא משתיים, אני מבקש, אולי נעצור את השידוך הזה לפני החתונה, אני לא יודע מה יהיה איתו. אומרת לו, אבא, אין מצב, זה בחור, עד שמצאתי, בחור טוב, אני רוצה את הבחור הזה, ואימא. הוא רואה שהבת שלו מתעקשת, הוא בעל אמצעים, בעל ממון, אמר, תקשיב, את בטוחה שאת רוצה, אבל לא יהיה בה... מתקשר לאבא של החתן, הוא אומר, תקשיב, שמעתי כך וכך, זה נכון או לא? הוא אומר לו, שקר וכזב עלילה. הוא לא יודע אם להאמין, לא להאמין, אבל כמה, שמועות, אתם יודעים מה זה שמועות? בני ברק, בני ברק. מספיק שאחד מוצא. אחד, טק, טק, זה. כן, ממש ככה, ממש ככה. אומר לבת שלו, דיברתי עם אבא שלו, הוא אומר שאין לו שום דבר, אבל אני מפחד, הלך, בלי שהבת שלו תדע. קנה, שלא תדעו מה זה, וירוס רוסי, שמעתם על זה? זה בקבוקון כזה קטן, שלא תדעו, אני יודע שגיסתי לקחה את זה, בקבוקון קטן שנקרא וירוס רוסי, למי שיש לו בראש את הגידול, אומרים שיש לזה מאוד הצלחה, ככה אומרים, קנה, כל בקבוקון כזה הרב בן גד עולה $1,000, בזמנו, אני מדבר איתכם לפני שנים שהגיסה לקחה את זה. הלך, רכש את זה, צריך להביא את זה מחול, הביא, שם את זה באוצרות שלו, שאם... חלילה יהיה בלגן, יש לו את התרופה על הצד שחלילה הוא לא יודע. שם את זה באוצרות שלו והכל. מגיע שעת החופה, החתן אומר לחמיב, אני רוצה לדבר איתך שתי מילים. חמיב אומר, עכשיו אתה רוצה להגיד לי? הוא היה בטוח שהוא בא להגיד לו, שתראה, יש איזה חולי מסוים או דבר. ואז הוא מתחיל לצעוק עליו, עכשיו אתה רוצה להגיד לי משהו קטן? הוא לא תשמע, בוא לצד. לוקח אותו לפינה, מוציא לו מכתב מגדולי הפרופסורים בראש, אין לזה וזה, תעודת זהות זה וזה, אין לו שום דבר לאחר בדיקות מקיפות. החמיב, אבא של הקלה, מחפק אותו, מנשק אותו, אומר, וואי, שימחת אותי, תודה, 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 תודה. בגלל ששימחת אותי, בשבע ברכות, אתה נכנס, יש לי חדר של האוצרות שלי,
מה שאתה רוצה תיקח. כל כך שימחת אותי עכשיו, שבאמת אין לך שום דבר, מה שאתה רוצה תיקח. אומר לו, תודה רבה, תודה, תודה. מגיע השלב של השבע ברכות. הוא מסתכל, ככה, ימין, אז הוא אומר, זה החדר? אוקיי, כן, זה החדר, הבטחתי לך המילה שלי, כנס תיקח. מה הוא לוקח? את הבקבוקונים האלה. ואז חמיב. אומר לו, תגיד לי, אתה שילמת כסף על המכתב הזה? שילמת לפרופסור שיכתוב שלנו? אומר לו, אז למה אתה לוקח את זה? אז למה אתה לוקח את זה? אם אין לך שום דבר, בשביל מה אתה לוקח את הבקבוקונים האלה? אומר לו, אבא, יש אנשים שמסכנים, שבאמת יש להם את המחלה, והם יהיו במצב כמו שלו, כמה ימים לפני החתונה, מסכנים, אני רוצה לקחת את זה, ולתת, שאם יהיה כזה מקרה, של חתן, לפני חופתו, שככה יהיה לו כזה מקרה, יהיה לו תרופה, אני רוצה. אמר לו חמיב, לא רק שאתה, איזה מידות יש לך. אומר משה רבנו, אני לא צריך מתנות. באמת, משה רבנו לא צריך מתנות. אבל משה רבנו אומר, תשמע, יהיה שלב, תשמעו מה ארי כותב, שיהיה זמנים קשים בעם ישראל, ויהיה פיגועים, ויהיה דברים, והשם ישמור, אנשים יפחדו, כל טרקטור שרואים, אני רואה, איזה פחד, ילדים, ילדות, עם מחשימם הם הצליחו לעזרות בנו, פחד ודברים. יהיה שלב כזה שיקראו תקטורת, אתה באמת לא צריך את זה, אבל תיקח את זה, תיתן את זה לעם ישראל, ככה כותב הארי בחידושיו. יש מושג שהגמרא אומרת במסכת ברכות, לעולם ימכור אדם את כל מה שיש לו, ויקח לביתו בעל תלמיד חכם. אני שואל אתכם שאלה, זה נגד תקנת אושה. באושה התקינו, המבזבז, אל יבזבז יותר מחומש. גם כשאתה רוצה לתת צדקה, גם כשאתה רוצה לעשות מעשה חסד, אני אומר לך, תקשיב, אל תיתן יותר מחומש. אושה התקינו, זה תקנת אושה, הגמרא אומרת, בכמה מקומות, בשס. פה כתוב, עוברים על התקנה. אתה יכול, אתה לוקח חתן בן תורה, תוציא עליו כסף, תוציא עליו ממון. זה נגד תקנת אושה. עוד מקום אחד בשס כתוב, לעולם ימכור אדם את כל מה שיש לו, ויקנה מנעלים לרגליו. למה? זה נגד תקנת אושה. לא, פה אתה מבין, זה סכנה. ללכת יחף, יש קוצים, יש מסמרים, חלודה, זה מסוכן. פה אומרים לך, תשמע, זה מסוכן, תקנה מנעלים בכל הכסף שלך אפילו, נגד תקנת אושה. אותו דבר גם כאן, שאתה לוקח אחד שהוא מבחינת עם הארץ, שאין לו מידות טובות ואין לו תורה, ככופתה ומניחה לפני ארי, אחד שאין לו מידות, אין לו עירת שמיים, אז זה לקחת את הבת שלך, ואתה שם אותה לפני ארי, לפני אדם השם ישמור, לכן באושה התקינו, נכון? אל תבזבז, אבל אם זה תלמיד חכם, שזה סכנה אם לא, שמה תוציא, שמה תבזבז, ושמה יהיה לך. אחי וראי, תשמע, רב שלום, רוצה להגיד לכם משהו. תשמעו שאלה מעניינת, שזה קשור אלינו, וגם לתשובה, התשובה קשורה. יש בן אדם שעומד לחתן את ביתו, ניגש לידידו הטוב, שהוא יודע שהוא בעל ממון, ואומר לו, אח שלי היקר, ידיד שלי היקר, לפעמים יש כספים משתספים, אתה כרגע לא צריך את זה. אם אכפת לך, תלווה לי 100,000 שקל, עם עדים, מסודר, אני אתן לך ערבים, מה שצריך, נעשה כדת וכדין. אותו בן אדם, יש כאלה אנשים, לא רוצה להגיד שיש לו. אתם מכירים את האנשים האלה? יש לו, אבל לפחד מעין הרע, או כל סיבה אחרת שידעו שיש לו, אומר לו, תשמע, אני כרגע אין עליי, אבל אין עליו באמת, הוא גם לא משקר, אין עליו 100,000 שקל, אבל אני אדבר, יש לי איזה ידיד טוב, הערבים האלה טובים, אני רואה כן, זה וזה, הם ערבים טובים, אני אדבר עם ידיד שלי, אולי הוא ילווה לך. באמת, הלך, בא, שיחק אותה כמה ימים, אומר לו, אדוני היקר, הנה, השגתי לך את 100,000 שקל, תביא את הערבים, תביא את השטר. אותו בן אדם שקיבל את ההלוואה, כל כך מודה לו, היום הבנקים, הריביות, פריים, פלוס זה מגיע ל-7%. 7% בשנה על 100,000 זה 7,000 שקל, יותר, הכל. הלך, קנה לו זר, סיפור אמיתי שהיה, קנה לו זר פרחים מאוד מאוד יפה, עוד מעט שיהיה לו לקראת שבועות, סיפור שהיה לו מזמן, בנוסף, כמות של שוקולדות בתוך הגרטל, שיהיה לו, אומר, זה
על ההשתדלות שלך שעזרת לי בהלוואה. זה לא ריבית. אם אתה היית מלווה לי, צודק, זה בעיה של ריבית. כי הוא אשר אמר לו, זה ריבית. אמר לו, זה לא ריבית. אם אתה היית מלווה לי... אבל הוא לא יודע. כל הבעיה בריבית, שאני מרגיש, מה, אני על הכסף הזה שקיבלתי, אני מוסיף לך. זה נקרא אגר נטר. על זה, 100, עכשיו יש לך 110, יש לך 105, 104, כמה שזה עולה. אז זה יכול להיות בעיה של ריבית. אבל פה, אני לא, הוא לא יודע שזה הוא הנותן. מצד שני, אומר הבן אדם, אבל אני יודע שאני הנותן, אני עכשיו כן נהנה מזה. אני יכול ליהנות מזה או שלא? כותב הריבש, מה אתה אומר? למה? יפה, למה אתה אומר ככה? זה לא, למה זה לא ריבית? כי זה לא הלוואה, זה רק על ההשתדלות, נכון? אתה אומר על ההשתדלות. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. השתדלות שלו שהוא נתן את הכסף שלו. בגלל סיבה אחרת, כן, הוא הלך, הוא לא רוצה שידעו עליו, לא רוצה שיש לו ככה בשלוף כסף שמשתזף, אז הוא לא רוצה, עין הרע, יגידו זה מליין, זה, לא רוצה. הריבש, רבי יוסף אומר מה שאתה אומר, חכם יוסף, הריבש אומר, הוא לא קיבל שום דבר, אבל כותב, הרב חסד לאלפים, סבו של החידה, תכלס, השם יראה ללבב, אתה נתת, זה מהכסף שלך, יש פה ריבית, מה יעשה בזה? תשמעו פטנט. עכשיו עוד מעט אנחנו ערב שבועות, כתוב, המשנה ברורה מביא שיפארו את הבתי כנסיות, אגב שמעתי זה סגולה מאוד גדולה להרבה ישועות, אדם שהולך, נשים שהולכות ומקשטות, זה סגולות, כל מיני דברים טובים, ככה מביאים הרב בידרמן ואחרים, אז הוא יגיד, אני אקח את זה. אני אשים את זה בתוך בית כנסת, אני לא רוצה ליהנות מזה, שלא יהיה בעיה של ריבית, ואת השוקולדות נשים על מגש ונכתוב להצלחת זה בין זה, הכי פשוט, הכי טוב, ברגע שאתה עושה כזה דבר, להצלחה הזאת, יודע מה אני נזכר? היה פעם, תקשיבו, תראו איזה דבר יפה, היה פעם אדם, חוץ מכבודכם, ביום שישי, היה לו כסח, מישהו ליד בית קברות של ויז'ניץ של בני ברק, היה... הבן איש חי כותב, ערב שבת בין השמשות, זה זמן מסוכן עם האישה, לא להיכנס לקונפליקטים. למה? כי נופלים דברים, נשברים דברים, וזה לא היא. אומר הבן איש חי, זה לא היא. יש איזה יצר הרע, שטן, שלא רוצה שאתה תיכנס לשבת קודש, שבת המלכה, ככה שמח ומבסוט, עושה תמיד מריבות ומחלקות בין הבעל האישה. היה פיצוץ באותו יום שישי. הוא רואה... שליד חלקת פונוביץ' מגיעים משפחה רחוקה שכנראה קוברים את הסבא שלהם שקנה את הקבר, היום אין מקום בחלקת פונוביץ', אבל יש שם משפחה רחוקה שבאים להלוויה עם זר גדול של פרחים. אומר, רגע, זה חוקות הגויים, עדיף לא להביא פרחים, כתוב בהלכה. אחרי שהם יסיימו את הטקס של ההלוויה, אני אקח את הפרחים האלה, יבוא לאשתי, לא, יבוא לרעייתו, יגיד לה, גברת יקרה, סליחה, אולי אמרתי דברים, אני החלטתי לשנות, התכופפתי, אמרתי לכם, טבעת עגולה, למה טבעת עגולה? כל אחד מתכופף לכל, לכן מקדשים את טבעת, החלטתי, אני צריך להתכופף, היה פה דברים לא נעימים, בואי ניכנס לשבת בצורה יפה, בואי, הבאתי לך, קניתי לך זר פרחים, וככה היה סיפור אמיתי. מותר לך ליהנות מדבר שהקדישו אותו לנפטר, אז אתה רוצה כדי לנצל, להגיד, רגע, זה חוקות הגויים, אנחנו לא נהגנו בזה, זה לא דבר טוב, אני אקח את זה, במקום שהוא יענישו אותו למעלה בשמיים, שעושים חוקות הגויים את המשפחה, אז אני אקח את זה ואני אעשה שלום בית עם זה. מה אתם אומרים, יכול או לא? יכול או לא? איי, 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 תקשיבו, אחי ורעי. אמר הרב זילברשטיין, מצווה לעשות את זה. מצווה. אומר, והשלום בית הזה יהיה לעילוי נשמת הנפטר. יכוון בשלום בית הזה שעכשיו הולך לעשות, שלהשכין... אומר, הדבר הזה זה בעיה. מה? בדיוק, נכון, ייקח את זה ויעשה את זה. תגיד לי, מה שקר? מה זה שקר? איך יכול להיות? לפעמים רואים... שבדברים מסוימים אדם יכול לקופף. לא עכשיו אגיד לכם להתחיל איך אחד פעם אמר שהוא היה בפקק ואשתו שואלת אותו, נו איפה אתה? הוא התעכב באמת עם איזה חבר. הוא התעכב עם איזה חבר באיזה שמחה. והוא אומר, אני יוצא כבר. היא צועקת עליו, תגיד לי, איפה אתה נמצא? איפה אתה? אמרת לי שאתה תבוא לפני... אמר, תקשיבי, יש פקק
ליד קוקה קולה, בדרך לבני ברק, אז באמת יש לו בקבוק קולה, ויש פקק ליד קוקה קולה. אז אומרים, תשמע, תעשה את זה, אבל אתה תתחיל להגזים לעשות את זה כל פעם, האדם יבוא להתחיל, לא, לא, למדו לשונה, מדבר שקר, זה דבר לא טוב, אדם יעשה, לפעמים אני אומר לכם, אחד מהדברים שרואים, בוא נחזור לעניין שלנו, אנחנו נכנסים באמת עוד מעט לקבלת התורה, הרמה מביא, כדאי לדעת את זה, הרמה מביא, שבערב שבועות, השתדל לא להקיז דם, או לא לתת תרומת דם, או לא לעשות בדיקת דם. אלא אם כן, זה צורך. בתי חולים צריך יעשה. אבל אם הוא יכול לדחות את זה, בערב שבועות לא יעשה בדיקות דם. למה? כי הגמרא אומרת שהיה איזה סוג של מזיק שנקרא תבוח, שהוא בא וכל מי שהיה מקיז דם בערב מתן תורה, התבוח הזה היה נכנס דרך החור של המחט והיה מזיק את הבן אדם. כך כתוב בגמרא, ונפסק את זה, הרמ"א מביא את זה להלכה שישתדל. עכשיו תגידו לי, מתן תורה מתי היה? לפני כמה שנים? מה עכשיו? בדוש תשפ"ג, התבוח הזה עדיין עוד נמצא? רואים שהרמ"א, אם הרמ"א פסק את זה להלכה, אז כן, מעין המאורה, וזה מה שכתוב במשנה ברורה, מעין המאורה מתחדש כל העניין שהיה כבר ממתן תורה. אז אם לעניין של בדיקות דם ולתבוח הזה, אתה אומר לי, מתחדש המאורה, אז לקבלת התורה שכתוב, המשנה ברורה מביא את זה, שבשעת קריאת התורה יעמוד ויכוון כל חולה שצריך ישועה, כתוב שבמתן תורה נתרפו החולים, הקדוש ברוך הוא ריפא אותם, ובכתר, יכוון בכתר של מוסף, לכוון כנגד קרת, שזה מתקן את כל החלילה אם נגזר עליו, יכוון על הכתר, בכתר ייתנו לך כמה ישועות אדם יכול לפעול, כמה דברים אדם יכול להפוך. אבל בוא ניגע בעניין שלנו, כתוב בגמרא, והמדרש מביא את זה בפרשה שלנו, שעם ישראל בשעה שקיבלו את התורה ראו כיתות כיתות של מלאכים שדגליהם בידיהם. עם ישראל מסתכל, רואה את כל הכיתות כיתות מלאכים האלה עם דגלים, התחילו ישראל מתאבים לדגלים. אמר בורא עולם, מה אתם רוצים כל כך דגל? אמרו לו הקדוש ברוך הוא, אלוואי מדגיל עלינו, אנחנו גם רוצים דגל. אמר להם הקדוש ברוך הוא, ודגלו עליי אהבה, חייכם שתקבלו דגל. שואל הרב לב חסמן, אני לא מבין, עם ישראל רואה דגלים? מה זה דגל? אנחנו יודעים, מצד הדגלים, דגל, כמה עולה דגל? מה הרעיון בדגל? תן להם דגל, מה? עם ישראל בא ואומר, אני רוצה דגל, אני רוצים דגל, מה הכוונה שעם ישראל רוצה דגל? אומר רב לב חסמן, עם ישראל רואים כיתות כיתות, כמויות של מלאכים, אבל יש להם דגל, זה מלאך מים, זה מלאך אש, זה מלאכי חבלה, זה מלאכי רוח, מים, כיתות כיתות של מלאכים, וכל אחד יש לו תפקיד, בשביל מה? צבא השם, נכון? לעבוד את בורו, את הקדוש ברוך הוא. עם ישראל אומר, הלוואי אנחנו היינו ככה שיש לנו דגל שאנחנו נהיה מאוחדים. אני אתן לכם דוגמה. חיל האוויר, ודאי שהוא לא יילחם בחיל הים שלנו, אבל הם שונים, זה באוויר וזה בים. לא משנה, שתיהם לאותו מטרה שזה נקרא צבא ההגנה לישראל, נכון? יש לך חיל תותחנים, חיל רגלי, כל אחד עם סמל אחר. אבל זה לא אומר שהם אחד נגד השני. הפוך! הם כל אחד בתחום שלו לטובת המטרה. עם ישראל אומר, אנחנו גם רוצים להיות כל כך מאוחדים כמו המלאכים. אומר בורא עולם, אם אתם רוצים להיות מאוחדים כמו המלאכים, חייכם ודגלו עליי אהבה. אני אתן לך, אתה רוצה להיות מאוחד? אתה רוצה להיות אחד כמו השני? אני אתן לך! רק צריך את הרצון. אדם שרוצה להיות מאוחד, הקדוש ברוך הוא אומר, אני אתן לך להיות מאוחד. אתם יודעים, היה פעם אחד שיהודי מבוגר, זה על ראש ישיבה בארצות הברית, שהוא קרא לו לאותו מקום שנקרא בית אבות, אומר לו, תקשיב, אני רוצה לתת את כל כספי לישיבה שלך. יש לי דירה במקום כזה וכזה, הדירה נראית פשוטה, ומוזנחת, אבל תדע לך, יש שם הרבה מטילי זהב, תיקח את זה, תמכור את זה,
ותיקח את הכסף לישיבה. אתם מכירים את הרבנים ואת זה? אורך ימים, לא תדאג, אתה זה, אפילו לא שמע איפה המקום ומה זה, אל תדאג, לא יהיה די זיבה מינה, אתה מתחיל לברך אותו. זה הזקן הזה, זה סיפור שהיה, הזקן הזה נפטר, למחורת נפטר. עכשיו הראש שואה תופס את הראש, אומר, הייתי מחכה עוד קצת לשמוע איפה, מה, מו. אבל הוא אמר שיש שם הרבה כסף, מברר את הכתובת שלו. אומרים לו, באיזה מקום בארצות הברית, מגיע רחוב של קושים, מוזנח. מקום, אמר, טוב, יכול להיות שזה חלק מההסתרה. אדם מסתיר את עצמו, שם גר בכזה מקום, אבל יש לו כנראה הרבה כסף. נכנס לבניין, הכל מקולף, רואה כל הסיד בחדר מדרגות מקולף, הכל מוזנח, אבק. אמר, טוב, יכול להיות שהכל פה, הכניסה, זה גם עוד, אתם יודעים, יש אנשים כאלה שמצניעים את עצמם. אתם יודעים, אני חייב להגיד לכם סיפור שהיה לי. יש אחד, אני לא אגיד את שמו, הוא הבעלים של חברת קטר. הוא, יש לו, אין לו ילדים, הוא אימץ בת אחת. יום אחד הוא הגיע לחווה דעת, איפה שלמדתי, ואומר לי, איך שהוא הגיע, אני אגיד לכם את האמת, השם יסלח לי. ישר הכנסתי את היד לכיס, לראות אם יש לי כמה שקלים. הייתי בטוח שהוא רוצה, אתה יכול לעזור לי? הייתי בטוח שהוא צריך צדקה. הכנסתי את היד לכיס, ואני, מזל שעדיין לא נתתי לו, ואני אמרתי לו, כן, מה אתה צריך? נשמע מה? הוא אומר, אני מחפש חברותה. עכשיו אתה רואה אדם, תימוני, מה עכשיו חברותה? אתה באמצע ללמוד, מה? אמרתי לו, תשמע, משמיים, החברותה שלי לא הגיעה, והרב גדעון בן משה אמר לי, אם אני יכול להחליף אותו למעלה בשיעור, יש חווה דעת למעלה בשיעור שלו, אתה יכול לשבת פה, אני עוד 20 דקות עולה למעלה, אני אגיד לך מה אני הולך לדבר שם, אני לא אשכח את הנושא, זה היה כל הדברים שאסורים משום סכנה. יש כל הנושאים, מה זה, בשום, בצל, בצל, כל הדברים האלה, אמרתי, אני אעביר את השיעור שם. אמרתי לו, אם אתה רוצה, אני הולך לדבר על הנושא הזה, דברים. ישב, שמע. כל זה, אני לא יודע מי זה הבן אדם, זה לא כלום. אמרתי לו, בסוף, בסדר, אני עולה למעלה, אפילו הוא אומר לי, אני יכול לעלות איתך למעלה. אמרתי, אוקיי, תעלה איתי למעלה, אתה יכול, עלה למעלה, שמע את השיעור. אחרי השיעור הוא אומר לי, תגיד לי, אני יכול לעזור לך? הייתי בטוח שהוא צריך עזרה. אמרתי, לא שמעתי אותו, מה אתה אומר? הוא אומר לי, אני יכול לעזור לך? אמרתי, לא, ברוך השם, מה די אבחי, יבין מה זה? הוא אומר לי, לא, הוא הוציא פנקס צ'קים, התחיל לכתוב סכומים. גומר פנקס, עובר לעוד פנקס. הייתי בטוח שהוא גנב את הצ'קים האלה. הגיע, אומר לי, יש פה 3-4 פנקסים, סכומים מוזרים כאלה, 470, 650, כל זה. ואומר לי, יש פה 3 פנקסים, יש פה 26,000 שקל. ראיתי שהוא כישרוני, איך הוא יודע, סכומים לא עגולים, והוא כבר חשבן את הסכומים, יש פה 26,000 שקל, קח את זה. אמרתי לו, לא, מה פתאום, אני לא רוצה, לא, אני הייתי בטוח שזה גנוב, משהו צ'קי גנוב. אומר לי, תקשיב טוב. יש יורצייט של אבא שלו, היום, כך אומר, אז הוא סיפר לי, על הבוקר הייתי בישיבת פונוביץ', רציתי ללמוד עם בחור, אף אחד לא הסכים ללמוד איתי בכל ישיבת פונוביץ'. הגעתי לפה, אתה היחיד שאמרת לי בו, אז הנה, כך זה שלך. אמרתי, תשמע, לא, אני לא רוצה, אני אומר לכם, פחדתי מהזה. אמרתי, אתה יודע מה, אם אתה כבר רוצה, יש ספר על קריאת שמע, הסקט ושמע, שאני כתבתי, אולי קחת את זה, אני אומר, פחדתי. אמרתי, נראה אם זה אמיתי, לך לתפוס זה וזה, תן לו, זה יצא שם הסכום שהוא רצה על 1,500 ספרים, תן לו את זה. אמר לי, אתה בטוח? אין בה. אמרתי, וגם נעשה לך עמוד, אמרתי, אם הצ'קים יעבור, נעשה לו עמוד, הקדשה, הכל. וככה היה, יש אנשים שמצניעים את עצמם. מה אני בא לספר לכם? הוא אומר לי שיש לו 200 מהנדסים בהרצליה פיתוח, הוא מזמין להם קנטרינג כל צהריים, והוא לא מזמין לעצמו מנה. מהשאריות של כל ה... איך זה נקרא? הקנטרינג שמגיע, הוא אוכל את השאריות. זה הבן אדם. אדם צנוע, אחרי זה הכנסתי אותו לרב עובדיה, היה דברים. אבל הרעיון הוא יש כאלה אנשים, יש אנשים שאוהבים להצניע את עצמם. יש כאלה אנשים, תדעו, יש כאלה אנשים, זה לא מחייב שום דבר. בקיצור, הבן אדם, ראש ישיבה, מגיע לבניין, רואה הכל מקולף, הכל ישן. אמר, כנראה זה חלק מהאנשים האלה, כנראה, שמצניעים את עצמם. נכנס לדירה, הדלת חורקת, רואה קורי עכביש, הכל ישן.
מחפש, מחפש, מטילי זהב. אומר, זה כנראה בובקס, זה כנראה מסכן הזה, מרוב שהיה חולה, פינטז, שיש לו מטילי זהב, יש לו זה. אתה אומר, מה עשה עכשיו? תראה, אני אחפש אולי עד מחר, התחיל להיות לילה, חושך, חלק מהאורות לא עבדו, אמר, אני אחכה ליום, אני אשן פה, אני אחכה ליום, אני אחפש עוד קצת בהשתדלות שלי, כן, אמצא, כן, לא אמצא, שלום. באמצע הלילה הוא רואה גנב נכנס, הופך דברים, מזיז ארונות, עושה זה. אמר, מעניין, למה גנב נכנס? אבל שטויות, כנראה אחד, כנראה טעה. גנב טועה, אולי בגלל שאני נכנסתי, אולי הדלת הייתה לו כל כך. אמר, גנב טועה. ממשיך, עושה את עצמו יושן, הגנב מחפש, מחפש, מתייאש, הולך. ממשיך, עוד שעתיים אחרי זה, עוד גנב! בא, הופך, גנב אחר, נראה מישהו אחר. הופך, מוציא תמונות, מוציא זה, פותח ארונות. אומר הראש ישיבה, שתי גנבים? כנראה? יש משהו. שיש פה כסף. הוא אומר, הלך, הזיז ארון קיר ענק, היה קשה לו, מאחורי הארון היה מרתף, ירד, היה יין ביתי שכנראה אותו זקן יחין, וליד היין הביתי היה קופסה מלאה זהב. הוא אמר שזה עזר לו אחר כך כמה שנים לישיבה. הראש ישיבה הזה אמר דבר אחד, מפה אתה למד, כל דבר, שאם אתה רואה שמתעסקים איתו הרבה, והרבה יש לך כל מיני ניסיונות, ומנסים דווקא לחבל בזה, דע לך שבדבר הזה זה קדוש. שמדברים על לומדי תורה, ומדברים על אנשים ששומרי תורה ומצוות, כל כך בביזיון, לא אחד, לא שתיים, תדע לך, כנראה זה שמה, שמה כנראה תמון אוצר גדול. לא סתם יבזו, הרבה אנשים נתנו לערבים ולא הזיז, לא הפפו, אף אחד לא הזיז לו, לא היה אכפת לאף אחד. אבל רק קצת נותנים לבני תורה, אתה רואה שכולם מתקוממים, כנראה שיש פה משהו. הדבר היחיד בתורה אצלנו זה שיש מושג של עמל התורה. לא תמצאו את זה בשום מקצוע, בשום דבר. יש אדם שלומד מתמטיקה, מלמד מתמטיקה, אבל יש מושג של עמל, אני אעמול על זה, לא. אתה מבין, תפסת את הרעיון, תפסת אנגלית, תפסת את הרעיון, תפסת, לא, אבל לעבוד את זה, יש לך מצווה בעמל, רק בתורה רואים שיש מצווה בעמל, וכתוב בנביא, הנביא בהושע אומר, ואפגשם כדוב שקול. אומרים לך, תשמע, שאתה נתקל בדוב שקול, באמא האדובה שהמליטה את הגורים שלה, תיזהר פחד פחדים. למה דווקא כדובה? הרב משה, למה דווקא כדובה? נמר, לא לביאה, המליט הגורים, זה לא מסוכן? מה יש בדוב? אומרים גדולי הזיולוגים, אחי ורעי, הדובה, ההיריון שלה זה במשך 6 חודשים. שהיא ממליטה את הגור, הגור יש על הפנים שלו שליה. להוריד את השליה עם היד שלה, היא תוריד לו את האיברים שעל הפנים, כי יש לה ציפורניים גדולים. חדים מאוד. איך היא מורידה את השליה? שעות! עם הלשון שלה היא עובדת ועובדת ועובדת, עד שהיא מסירה את השליה שיש על הפנים של אותו גור קטן, דוב קטן. הדובה לוקחת זמן ומשקיעה עם הלשון כדי להוציא את השליה, היא נקשרת לעובר, לאותו גור. לכן אומר הנביא בהושע, תדע לך, אם אתה נפגש בדוב שקול, תיזהר! למה הוא עבד קשה? הוא עבד קשה, זה מסוכן. כן, לומדי תורה. אדם שלומד תורה, והוא השקיע, והוא עמל על זה, אז הוא נקשר לתורה, אז יש לו אורך, הוא אוהב את התורה. ושימו לב, ככל שאדם ילמד יותר תורה, פתאום תראו אותו שיותר חשוב לו. אני סיפרתי לכם על הרב עובדיה. מי שלא ראה את זה לא יאמין למה שאני מספר לכם. בשבע ברכות של אחותי, סיפרתי את זה פה פעם, בשבע ברכות של אחותי, הרב עובדיה היה עושה לכל נכד, היה עושה לו 7 ברכות. היא התחתנה עם הבן של הרב אברהם יוסף. ראינו את זה. הרב בא אומר, עד שמשה חבושה עם הנגנים התארגנו, תקראו לי שהכל מוכן, אני בא. ישב, למד ים של שלמה, ים ישב. הגיע השלב שאומרים לו, הגיע הזמן. בא הבן שלו משה, אומר לו, אבא, אבא, רגע, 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 רגע. היה קשה לנתק אותו. אחרי זה אבא שלי מגיע, אומר לו, כבוד הרב, כבוד הרב,
קשה לה, אין, הוא כן, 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 והוא לא איתך, הוא לא איתך. זה, עמדנו כולם לראות את זה, זה היה דבר שמדהים, מדהים לראות מה זה, זה אדם שנקשר. ואגב, אתם יודעים, שואל רב חיים שמולביץ, אישה ערה, אישה מעוברת, יש לה בבטן עובר קטן בגודל, אבל תלמיד חכם עצום, המלאך מלמד אותו את כל התורה. למה אנחנו לא קמים בפני אישה מעוברת, יש פה תלמיד חכם? מה אומר כבודו? לא עמל, זהו. הוא לא עמד, התינוק הזה קיבל את הכל ככה במגש, בכפית של כסף. לכן באים חזל ואומר לך, תשמע, האדם שילמד תורה וישקיע בתורה, ודווקא בחג השבועות אנחנו עושים, יש עניין דווקא בדבש וחלב. למה דווקא דבש וחלב? יש, יודעים, מאכלי גבינה, ויש נידון הלכתי, האם זה בלילה, ביום, נכון? מה מיוחד בחלב? באים לרמוז לבן אדם, תשמע. הבהמה הזאת, שתי דברים צריך ללמוד ממנה. היא אוכלת חציר, היא אוכלת דברים שנראה לנו שהם פשוטים. אמיר, יש בזה תבועה. איך מאמיר וקש יצא לנו שוקולד שוויצרי משובח? איך יכול להיות? כן, על ידי מה שהיא אוכלת, הדברים הפשוטים, יכול לצאת לך שוקולד שוויצרי רציני. מה אומר רבי משה? מה אומר רבי משה? אם הוא עובד, נכון, נכון, נכון. ללמדך, לפעמים יש אדם אומר, מה יצא ממני? מה יצא? יכול פתאום לצאת לו איזה בן, נכד, או הוא עצמו. הוא אומר לך, נראה לך ש... לא, זה החלב מלמד אותנו. זה אנחנו אומרים, זה חלב. ודבש, מה זה דבש? ועוד דבר בחלב, ככל שהיונקים מהבהמה, יש לה יותר חלב. ככל שאדם ינק יותר תורה, יהיה לו רצון יותר לתורה. דבר שני, מה זה דבש? דבש, הדבורה אוספת קצת צוף ועוד צוף מהפרח הזה ומהפרח הזה. בסוף יוצא לנו דבש. ללמדך עוד קצת תורה, עוד שיעור, עוד משהו קטן, עוד דף גמרא, עוד... נראה לך לא, אתה יודע, במי יתקיים התורה? זה יתקיים בטח ב... אחד שיודע את כל השאר, בטח יתקיים במי ששולט בהכל. לא, לא, לא. תלמד דבש וחלב. הדוגמה הקטנה של עוד ועוד ועוד, זה סוד ההצלחה. פעם שמעתי מהרב מרדכי אליהו, עליו השלום, דבר שיכול להיות שהזכרתי זה פה, אבל כמה מתוקים הדברים. אומר הרב, כתוב בשיר השירים, ודמה לך לצבי או לאופר האיילים, על הרבי סמים. שלמה המלך אומר, תדע לך, אתה תהיה כמו הצבי, האופר האיילים, שנמצא על הרבי סמים. מה זה הרבי סמים? מה יש ברבי סמים? בזמנם, אמר הרב, בזמנם איך היו תופסים, איך היו צדים צבי? צבי יש לו תכונה שהוא קל רגליים. ממהר, זריז, ורץ כצבי. אבל יש לו עוד תכונה שלילית שהוא מתעייף מהר. הוא מתעייף, הוא עולה על אחת הגבעות והוא נח. היו לוקחים חמור, סוס, ולוקחים כלב, חוץ מכבודכם וכבוד המקום. הכלב יש לו חוש של ריח להגיד לנו איפה נמצא הצבי. איפה הוא נמצא? ועד היו באים, פורסים עליו משהו ותופסים אותו. הסוס, אמנם הוא פחות קל רגליים מהצבי, אבל יש לו כוח סיבולת. הוא יכול, יש לו כוח. עוד שעה ועוד שעה, יש לו כוח. כך היו עושים. מתי הכלב לא יכול לתפוס את הצבי הזה? מתי שהוא נמצא בתוך הרבי סמים? שהוא נמצא עם שושנים, עם נרקיסים, חוש הריח של הכלב מתשטש. הריח שלו פתאום הוא מתחיל להתבלבל, הוא לא יודע. כי הריחות האחרים של הנרקיסים והשושנים, זה מבלבל לו את החוש. אומר החכם מכל אדם, שלמה המלך, בחוץ יש הרבה מנובלים שרוצים לצוד אותנו, הרבה אנשים לא כל כך חיובים. כנס להרי בסמים, כנס לבית כנסת, בתי כנסיות, בתי מדרשות. זה נקרא הרי בסמים. אם פגע בך מנובל, מושכהו לבית המדרש. כנס לבית המדרש, תלמד תורה. שם לא יהיה לנו את כל הדברים, כל המרים בישים האלה. כי אנחנו יודעים, אחד מהדברים שאנחנו רואים בסיומי מסכת, זה גם כתוב בשיר השירים, אחד מהדברים שאתה אומר לבן אדם שלא לומד תורה, תדע לך, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. אתה אומר למי שלא לומד תורה, אנשי דמים
רוצח? אתה יכול להגיד מי שלא לומד תורה הוא מפספס נחלי הפרסמונים, כמו שכותב הזוהר הקדוש. מי שלא לומד תורה הוא מפספס את העדינות. מי שלא לומד תורה אולי חבל, הוא מחכים, הוא נהיה יותר עדין. אבל להגיד שמי שלא לומד תורה רוצח? זה מה שכתוב, שנאמר, ואתה אלוקים תורידם לבאר שחת, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. זה שאלה אחת. שאלה שנייה, כתוב שחזקיהו נעץ חרב בבית המקדש, ואמר מי שלא ילמד תורה ידקר בחרב. כולם שואלים, מה זה אלימות? כפייה דתית? מי שלא ילמד תורה אני דוקר אותם? עוד שאלה, כתוב שרבי עקיבא רצה ללמוד תורה, רשב"י רצה ללמוד תורה מרבי עקיבא, מרבו רבי עקיבא. רבי עקיבא אמר לו, עכשיו זה זמן מסוכן, אני בבית הסוהר, תעזוב. אומר לו, אם אתה לא מלמד אותי תורה, אומר אני לאבא יוחאי ומוסרך למלכות. אתם יודעים מה זה מוסר למלכות? שולחן ערוך אומר שמי שמוסר את חברו על דיני נפשות למלכות, דמו הפקר וכל הקודם יכול להורגו. השח אומר, לא, אל תהרוג אותו, מי יעיק לחתוך את לשונו. תחתוך לו את הלשון, אבל להרוג אותו לא. אז איך חזקיהו אומר כזה דבר? איך רשב"י אומר לרבי עקיבא, אם אתה לא מלמד אותי תורה, אני מוסר אותך למלכות? אתם יודעים, אם זה היה בדור שלנו, הייתם רואים בגאולה, במאה שערים, שומו שמיים! הרב זה וזה מוסר למלכות, אבן מקיר תזעק. אתם מכירים את המודעות האלה? במאה שערים שמחזיקים את ה... את ה, איך אומרים, שמחזיקים את כל האבנים הישנות, כל המודעות האלה. עכשיו אתה, לפעמים אתה לא יכול לעבור במאה שערים מרוב מודעות, זה נהיה שמים אחד על השני, זה נהיה כבר צר. שומו שמיים, אבן מקיר תזעק. הוא רוצה למסור למלכות את רבי עקיבא. אומר הרב ישעיהו פינטו הקדמון, בא אליו ואומר לו, אם אתה לא מוסר אותי למלכות, אני אומר אותך, אני יכול להגיע לשלב שאם אני לא יהיה לי תורה, אני אמסור אותך למלכות. אם לא יהיה לי תורה, אומר חזקיהו, ידקר בחרב. רחוב זה אותיות חרב. בא חזקיהו ואומר, מי שלא לומד תורה ידקר, הוא ירד לרחוב, על חנייה, בכביש. תראו את המצב, תראו מה קורה. יוצאים שתיים, מוציא נשק, יכול לראות, מוציא סכין, דוקר. לכן זה מה שהוא אומר לו, אם אתם לא תלמדו תורה, ידקר בחרב, יהיה מסוכן. וזה מה שאנחנו אומרים, מי שלא לומד תורה, אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. אתה יורד לרחוב, וברחוב השם ישמור, יש מרין בישין, יש חברה, השם ישמור, וחלילה אפשר להגיע לידי רצח. יזכנו השם, שנקבל את התורה באמת, נקבל את התורה באהבה, במתיקות התורה, נהיה שמחים בתורה, והתורה תהיה שמחה בנו, אמן ואמן. ברוך אדוני אלוהינו.